בשנים האחרונות החל נושא התחבורה הציבורית בישראל לקבל יותר תשומת לב בסדר היום הציבורי. נראה שמעורבותם הגוברת של אזרחים תרמה לשיפור התחבורה הציבורית. בשבוע שעבר ארגנה עמותת תחבורה היום ומחר כנס שמטרתו לקדם מדיניות תחבורה ציבורית בישראל. הכנס יועד בעיקר לאנשי מקצוע, אך אחד המושבים הוקדש לתפקיד שממלא את החברה האזרחית. יוזמות מקומיות שממש שמובילות לשינוי ממש בימים אלה, קיימת קבוצת פעילים מדהימה בכפר קרה שאנחנו מסייעים להם מבחינה מקצועית, והם רוצים תחבורה ציבורית פנימית בתוך הכפר שמונה כ-20 אלף תושבים. עד היום אין להם בכלל תחבורה ציבורית פנימית, ולאור הפעילות של הקבוצה ולאור ההתערבות שלנו גם, משרד התחבורה אישר הוספה של קו פנימי וגם פועלים להקמת תחנות האוטובוס. בעצם מאז המחאה החברתית אפשר לראות ממש שינוי דרמטי במעורבות של הציבור בנושא התחבורה הציבורית. אנשים מקשרים את התחבורה והבעיות של התחבורה ליוקר המחיה, וגם הייתה להם התנסות חיובית ביציאה לרחוב, ואנחנו פשוט רואים הרבה יותר נכונות והרבה יותר מודעות לזה. אנחנו זיהינו דרך המתנדבים שלנו ודרך בדיקה מקיפה שעשינו בשטח, בעיה מאוד מאוד חמורה בקווים, בעיקר בקווים העירוניים, בתוך סדרות. היינו פה בכנס, אנשים דיברו פה על חלליות שמעבירות כל מיני אנשים בתל אביב, בסדרות. עדיין מאוד קשה בשעות מסוימות לעלות על האוטובוס כי הוא מלא, הוא לא עוצר. המסלול עצמו הוא מאוד מאוד ארוך. אנחנו מדברים על ארגונים מסודרים, בעלי אג'נדות, בעלי מטרות. מצד שני יש משרדי ממשלה, יש את הרגולטור, מה שנקרא בשפה המקצועית, שמייצר את התהליכים, מייצר את המנגנונים. אני מציע להרים כנס, להזמין את הארגונים ולדון בעקרונות שיתוף פעולה, ולייצר איזשהו מתווה עתידי שיכיל בתוכו את אותם מרכיבים שהם רואים לנכון שצריכים להתקיים, במקביל לכל המדיניות והתהליכים שמשרד התחבורה מתכנן לעתיד. אנחנו נענה להצעה, יש לנו הרבה מאוד רעיונות. לדעתנו, כמו בתחומי התכנון, צריך להיות נציג קבוע בוועדות שעוסקות בתחבורה מטעם הציבור. צריכים להיות תהליכים של שיתוף ברמה המקומית וגם נציגים רשמיים בוועדות. שיתוף פעולה בין החברה האזרחית והמדינה הוא כיוון חיובי. עם זאת, האפקטיביות שלו קרוב לוודאי תימדד בשיפור התשתיות ורמת השירות, ובמקביל בשינוי הרגלים בחברה עם הגברת השימוש בתחבורה ציבורית על חשבון המכוניות הפרטיות.